למה כולם כל כך שמחים? מה מיוחד כל כך באומן? למה כולם משתוללים ומעיפים ידיים עד למעלה? שולט במערכת, אוצר של ישועות, מתנה שלא נתפסת. זה מעיין שופח, כובש וגם נורח. עלינו על הגל, גל, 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 גל. כולם ידיים באוויר, זה גאולה, כל מה שקורה פה. כולם חוגגים ואוהבים את כל מה שצריך, אתה מוצא פה. נח, נחמן, נחמן מאומה. נח, נחמן, נחמן. קוראים לו רבי נחמן, שולט במערכת, אוצר של ישועות, מתנה שלא נתפסת. זה מעיין שופח, כובש וגם נובע. עלינו על הגל, גל, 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 גל. קוראים לו רבי נחמן, שולט במערכת, אוצר של ישועות, מתנה שלא נתפסת. זה מעיין שופח, כובש וגם נובע. עלינו על הגל, גל, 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 גל. קוראים לו רבי נחמן, שולט במערכת, אוצר של ישועות, מתנה שלא נתפסת. זה מעיין שופח, כובש וגם נובע. עלינו על הגל, גל, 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 גל. קוראים לו רבי נחמן, שולט במערכת, אוצר של ישועות, מתנה שלא נתפסת. זה מעיין שופח, כובש וגם נובע. עלינו על הגל, גל, גל.